זה מסתיים הסדר של הדף היפי של מסכת רב מסע, היום אני ברב מסכת רבות. מיכאל אל חי, הרב. אוקיי, מזל טוב, ברשות המחותן, החתן, הקהל הקדוש, הרבנים החשובים, הרב שמחון, הרב וכל השאר. הייתי גם מאוד מאוד מרגש בחיים שלנו. זה נכד ראשון בעזרת השם שיבוא עוד הרבה. ואני דבר ראשון רוצה רק להגיד לאלה שלא כל כך מכירים את החשיבות של הערב הזה. הערב הזה נקרא ברית יצחק, וזה המנהג מאוד מאוד קדום בעם ישראל, שלומדים גם נגלה, גם נסתר, גם את הזוהר הקדוש כפי שהזכרנו. יש כאלה שאומרים שזה בא מהזוהר, פרשת לך לך, שרבי אבא והבן שלו רבי יעקב הזדמנו לאכסניה אחת, ובא לפונדק, ביקש מהם להישאר למחרת לברית, והזוהר מספר שבאותו לילה בא לאכסניה, כינס את אוהביו, ועסקו כל לילה בתורה, ואף אחד לא ישן. יש גם גמרא בסנהדרין בדף ל"ב שאומרת שיש לזה רמז, שהיו מנקים הרבה נרות בלילה לפני הברית, ויש לזה הרשל"א הקדוש, והדברים ידועים. הגישה הכללית זה שבגלל שיש הרבה כוחות טומאה, והמעמד של הברית זה החלק הקדוש של עם ישראל, ולכן יש פה עניין של שמירה מיוחדת. שום דבר לא קורה במקרה. עכשיו זכינו בכל רחבי העולם לסיים את מסכת היום, מסכת בבא מציעה, שזאת היא המסכת האמצעית בשלושת הבבות, ועכשיו יש לנו זכות משפחה חשובה, הרבנים והרב חנימון. אנחנו נקרא נלמד בקצרה את המשנה, את סוף המסכת, ובעזרת השם נגיד את הקדיש המיוחד. המשנה היא בדף קח עמוד ב'. המשנה מדברת על הדינים של שני שכנים. המסכת הזאת מסופר על אחד מהאדמו"רי החסידים, רבי חיים מצאנז, שהוא למד את המסכת הזאת 250 פעם, והסיבה זה בגלל שהמסכת הזאת עוסקת בכל הדברים של בן אדם לחברו, הלכות ריבית, הלכות שכנים, הלכות משכנתאות, הלכות טוען ונטען, כל הדברים שקשורים לחיי היום-יום, ואנחנו רואים את זה יום-יום, שעה-שעה. אז המשנה פה מדברת על הדינים של שכנים, יש שני שכנים, אחד גר למעלה, אחד גר למטה, שתי גינות זו על גבי זאת, זאת אומרת, אחת הקרקעית שלה גבוהה והסמוכה לה, אז יש לה קרקעית נמוכה, והירק בינתיים, זאת אומרת שבתוך הכותל שזקוף של הגינה הגבוהה צומח איזשהו ירק, כמו למשל שום בצל, לתוך האוויר של הגינה התחתונה. רבי מאיר אומר של העליון, הירק שייך לעליון בגלל שהוא יונק מהעפר של העליון. רבי יהודה אומר של תחתון, הירק הוא באוויר הגינה כשהוא מונח. הם מסבירים כל אחד את הסיבה שלו. אמר רבי מאיר, רוצה העליון לקח את עפרו, אין כאן ירק. זאת אומרת, העפר הזה שגורם לקיום של הירק הזה. אמר לו רבי יהודה, אם ירצה התחתון למנות את גינתו, שכאילו רוצה למנות את זה באפר ולהשוות את הגובה של העליונה, אין כאן ירק, זאת אומרת שהאוויר של הגינה זה גרם לקיום של הירק הזה, וראוי שזה יהיה שלו. אמר רבי מאיר, מאחר ששניהם יכולים למחות זה על זה, זאת אומרת שכל אחד יכול למנוע את הקיום של הירק השני, שהעליון הוא רשאי לקחת את האפר והתחתון רשאי למלות את הגינה באפר, אז הם שווים בדבר הזה, רואים מהיכן ירק זה חי. אנחנו מסתכלים מאיפה הירק הזה הוא גודל, מכיוון שהוא יונק והוא גדל מהעפר של העליון, אז הדין הוא שהוא יהיה של העליון. יש דעה שלישית שהיא מאוד חשובה, אמר רבי שמעון, לפי רוב הדעות זה היה רבנו שמעון בן יוחאי, כל שהעליון יכול לפשוט את ידו וליטול, זאת אומרת שהוא גדל במקום שזה קרוב לגינה העליונה, עד שהעליון יכול לקחת את זה בזמן שהוא עומד בתוך הגינה, הרי הוא שלו, וזה בעצם כמו השיטה של רבי מאיר, מכיוון שזה גדל מהעפר שלו, והשאר, מה שגדל במקום רחוק יותר, אז זה של התחתון, מכיוון שהעליון לא יכול לפשוט את ידו מתוך הרשות ולקחת את זה, אז הוא מפקיר אותו לגבי התחתון, מכיוון שזה גנאי לתול רשות להיכנס
מתוך השטח של החבר שלו ולנקוט אותה. המסכת מסתיימת באמרה, בפסק הלכה, במחלוקת של התנאים במשנה, אמר אפרים ספרא, תלמידו של ריש לקיש, משום ריש לקיש, הלכה כרבי שמעון. הגמרא מספרת סיפור, אמרו הקמי דשבור מלכה, ההלכה הזאת נאמרה לפני המלך הפרסי, שהיה השם שלו שבור, יש פה מחלוקת מאוד גדולה אם זה באמת המלך הפרסי או מישהו אחר, יש דעה שזה היה המלך פרס שהוא היה בקיא אפילו בלכות איסור ביתר, יש אחרים שאומרים שלא יכול להיות מלך נוכרי שיפסוק, וזה הכוונה עם האמורה שמואל, יש כאלה שחולקים על זה, אבל אמר להוא, המלך אמר, הפריון נמתה לרבי שמעון, כאילו נשאר כוחו של רבי שמעון שהדין עם רבי שמעון. היערות דבש אומר שדינים זה לא מהתורה, יש לזה הרבה מאוד הסברים. אנחנו רק נגיד את מה שנקרא בצרפתית וינייט, רק את הנקודה המרכזית שהרבי שמעון במיוחד זכה, שאנשים מכל הרמות, מכל העדות, מכל זכו וזוכים לבוא ולהסתופף בצילו, לא רק ביום ההילולה אלא כל השנה. ולכן זכותו ודאי יגן על כולנו, אמן. ולסיום עוד מילה אחת, קצת נקודה מהכיוון שהזכרנו גם קבלה, יש בקבלה מושג שזה נקרא הגימל הבבות, זה נזיקים, לפי המקובלים יש פה רמז לעשר הספירות, כמו הגוף של האדם, כתר, חוכמה, בינה, זה שלושת הספירות העליונות, אחרי זה יש את החסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, שזה נקרא הספירות באמצע שהן באחיות, ואחרי זה יש את האחרון שזה נקרא מלכות, שיש לזה מושג בקבלה שנקרא בת, שזה מקבלת מכל הספירות, זה הספירה של השכינה שהיא מקבלת ומשפיעה לנו. ולכן רבנו הקדוש מסדר המשניות, הוא כתב את בבא קמא, שזה שלושת הראשונות, שזה התיקון של כתר, חוכמה ובינה, יש את המציאה שזה התיקון של שאר הספירות, והיניקה הסופית זה בבא בת, אז זה ספירת המלכות. הקמה זה הראשון, זה בבא, בית בית א', זה שלושת האותיות, שזה בעצם הרומז לכתר, והבית זה החוכמה, זה הספירה השנייה, ואחרי זה יש לנו את העניין של הבינה. יש בכלל, העניין של בבא קמא, זה הכתר, חוכמה, בינה, זה השלושת הספירות הראשונות, יש כאלה שמסבירים שזה כאילו הבסיס של התיקון, התיקון, הכוונה היא, כמו שהזכרנו במשנה, שהיה עליון ותחתון, זה הגוף והנפש לפי הקבלה, יש את האותיות של המציאה, שזה בין הראשונות למלכות, ויש את הברתה, ברתה, בבתרה, ברתה, זה אותן אותיות, שזה הבת, המלכות, ההשפעה של כל הספירות העליונות, ומי שזוכה לאיחוד בין כל הספירות, זה בעצם מי שלומד את הגמרא, סבנו, רבי אלימלך מליז'נסק, אני זכית להיות בן החרבן דור שמיני רבי אלימלך, שמו היה רבי אלימלך ואייסבלום, והוא היה אומר שמי שלומד דף גמרא, אנחנו זכינו בדורותינו ללכת בשיטת רבי מאיר שפירא מלובלין וללמוד מדי יום את הדף היומי. אלה שרואים באינטרנט יכולים לראות את השיעורים שלנו כל יום כבר שנים רבות, והעניין של לימוד דף גמרא לפי רבי אלימלך זה טהרת הנפש והגוף, והוא אומר שזה כמו יום תענית. זאת אומרת, מי שקשה לו התענית ומי שזקוק לתענית, זה מעלה עצומה ללמוד כל יום. דף גמרא זה תיקון גדול לנפש, לא משנה אם אתה יושב בשיעור, מבין, לא מבין, מבין קצת. העניין של הגמרא עצמה זה תיקון עצום לגוף ולנפש. מסופר על רבנו הרב שך, ראש ישיבה קולביץ, שהוא ראה פעם תלמיד ישיבה שהוא חסר באחד מהסדרים, הוא שאל אותו, איפה היית? הוא אמר, הייתי בסנודת פדיון הבן. אז התחיל להביא לרב שך שמובא שזה כמו פת העניות, אז הרב אמר לו, תסתכל את האותיות של דק ואת הגימטריות, תראה שזה בדיוק כמו פת, והוא אומר שזה כי הם חיינו ואורך ימינו, שזה בעצם הכל הבסיס של כל ההלכה וכל הפסיקה, זה בא מהש"ס, ולכן כל הטעמי ההלכות וכל העניין של הלימוד זו זכות עצומה לכל אחד ואחד מאיתנו, בעזרת השם, שזה יהיה זכות גם לרך הנולד ולכל משפחתו, שיזכו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, וכל אחד ואחד שמצטרף עכשיו איתנו פה, יהיה לו זכות גדולה בעזרת השם, ששם ישפיע עליהם כל טוב, שיזכו שכל מי שלא קיבל מתקרב לטובה, אמן. אדרן רך הבית בעלייה, וסליק עלה מסכת בבא מציעא.
הדרן הלך מסרת בבא מציע והדרחן הנתן לך מסרת בבא מציע ולעתן לך מורית השם נח מסרת בבא מציע ומדשם אינן לא בעלמה עדן ולא בעלמה דעתי הדרן הלך מסרת בבא מציע והדרחן הנתן לך מסרת בבא מציע ולעתן מורית השם נח מסרת בבא מציע ומדשם אינן לא בעלמה עדן ולא בעלמה דעתי הדרן הלך מסרת בבא מציע והדרחן הנתן לך מסרת בבא מציע ולעתן מורית נח מסרת בבא מציע ומדשם אינן לא בעלמה עדן ולא בעלמה דעתי עכשיו אנחנו מזכירים את שמותיו של עשרת בני בר פאפא, שהם היו אנשים, יש הרבה הסברים, אחד מהם זה שהיו אנשים שתמיד עשו שלום במחלוקות שקוראים בתלמוד, אנחנו מבקשים ששם יעזור לנו בזכותם, שיהיה לנו העברת התורה והבנת התורה לעומק, כי רצון לפניך לעולם לעובדים שתורתך ונותן בעולם הזה, ותהי עמנו לעולם הבא, חנינה בר פאפא, רבי בר פאפא, נחמן בר פאפא, אחי בר פאפא, רמרי בר פאפא, רפואר בר פאפא, רכיש בר פאפא, סומכה בר פאפא, עד הבר פאבא, הדם הבר פאבא. הרב נעדנו אלו מדברי תורת חלפים ולפיות עמך בישראל, יהיה כולם אנחנו וצאצאינו וצאצא עמך בישראל. כולם ילדי שמך ולומדי תורתך לשמם, רבי אתם חכמים ומצוודך כי לעולם יהי, יהי ליבי תמים וחוקיך למען לא יבוש, לעולם לא ישכח פיקודיך כי בן חייתני ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ואלו. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו ליושבי בית המדרש, ושמת חלקנו ליושבי קרנות, שאנו משכימים ומשכימים, אנו משכימים לדברי תורה, ומשכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר, חשוב מאוד לדעת את זה. אתה עובד לחברה, אתה עובד על מכירות, מחר אתה תקבל עמלה, לא מחר אתה לא תקבל. תורה אתה יושב בשיעור, גם אתה לא מבין שום דבר מה שהרב אומר, וזה שאתה שם, כבר יש לך שכר על זה. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיל על המבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים בזמן לא יחצו מהם, ואני אבטח לך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו, כשם שעזרתנו לסיים מסכת בבא מציע, אתם תעזרנו להתחיל מסכת ומספרים אחרים לסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה וזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים. יעמוד לנו ולזרענו שלא תמות התורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם ויתקיים בנו ויתהלך לך, תנחה אותך ושבלך ולשמור עליך והקיצות האלה שיחיך עקיבים ויאמריך ויוסיפו לך שנות חיים אורך ימים בימינה וישמאלה עושר וכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום יתקדל ויתקדש מרבה בעלמה דהורתי ויתחדה ולאחיה מתיה ולעסקה לחיי עלמה ולמבני קרתה לירוש עליהם ולשחרר לחלה בגבה ולמעיקר הפולחנה מוכרע מהרעה ולאתר הפולחנה דשמיה לאתרי וימליך קודשה בריך ובמלכותי ויקרי ויצמח פור קנה ויקרי משיחי בריך ירחון וביום יחון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואומרו אמן והר שמי רבה מברך לעלם ועולה ומעיה מתברך ומשתבח ומתפעל ומתרומה ומתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה וקודשה בריחו ואלה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה ואמרן ואמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון ועל כל מן דעסקים באורייתא קדישא דגעת והדן ודי בכל אתר ואתר יהיה להון ולכון שלמה רבה מן שמי יחינה וחיסדה ורחמי וחיי עריכי ומזוני רביכי ופול קנה מקודם אבומון ומשמי ולעה ואמרו אמן יהיה שלמה רבה משמי וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יתרחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל ואמרו אמן כולם יהיו ברוכים Shabbat shalom.